טוב, כמה נשאר שם? 10? טוב, יאללה, תחלק. תעשו חצי חצי. תחלק. Hello, would you like a card? Hello. Do you like one? Thank you. תביאו את הצד הלבן. בוא, תביא לי את התיק. לא נוח לי איתו. לא, נוח לי איתו. נוח לך? אבל היא לא נוח. אוקיי, הנה, תחלקי. Hey, would you like a card? Thank you. Welcome. Thank you. אחי, אתה מדבר עברית? מה קורה? מה זה? אה? נדלן, אתה רואה? זה נדלן ולעניין. בוא, אני רוצה לקנות בית. בכיף. זה אתר עם המון המון מידע למי שרוצה לקנות בית. המשקיעים שלו, אתה יודע, זה אתר לימודי. אני לא ברוקר, זה אתר לימודי, שאתה לומד המון המון מידע על איך לפתוח חשבון בנק ואיך להשקיע, מה זה חברת טייטל. אז תיכנסו. אני אכנס. כן, בכיף, יאללה אחי. תודה רבה. ביי. רוצה לקנות בית. רוצה לקנות בית, מי עוזר לו? Oh, can I get one too? Yeah, give him one. Thank you. It's, wow. It's an education site for foreign investors. What is title company, how to open a bank account here, all of this stuff. It's in 14 languages. Thank you. All right, say bye-bye. Bye-bye. How many we got left? Only one? All right, here. She's the winner. Yay! Last one. Thank you. 500 today, 500 tomorrow. I got my team with me. Yeah. All right, have a good day. יאללה, עשיתם עבודה מעולה, ילדים. כל הכבוד, ועכשיו הולכים לאכול ולשחק. כן. בואו נלך לאכול. יאללה, בואו, הולכים לאכול. כל הכבוד, עשיתם עבודה מעולה. חילקתם את כל הכרטיסים. אני גאה בכם. אני גאה בכם. תביא יד לילה. לא פחדת, דיברת עם אנשים, באת אליהם, אמרת להם, הנה תיקחו את הכרטיס, נכון? אף פעם לא לפחד בחיים. אף פעם לא לפחד. מי שמפחד לא מרוויח שום דבר. זהו, האוטו פה. למה אנשים רוצים כרטיסים? בשביל לעשות עסקים ביחד, למכור להם בתים, לתת להם עזרה. שאלה מצוינת אלה. צודקת, למה אנשים צריכים? למה אנשים צריכים? הם רוצים את הכרטיס בגלל שהם רוצים הם רוצים למשל ללמוד איך לקנות בית. אז הם ייכנסו לאתר שלנו והם יוכלו לקרוא הרבה מידע איך לקנות בית. איך לקבל כסף לבית, איך לשפץ בית, איך לתקן בית. כן? בואו. בואו, תוריד את זה, נראה זה נופל לך, או שתחזיק את זה ביד. טוב, יאללה, בואו לאכול. יאללה, מחר עוד, מחלקים עוד פעם, אותו דבר. למה מחר? אנחנו לא קנים. מחר אנחנו עוד פעם פה. למה? מה, עוד פעם נוסעים? לא, לא נוסעים, נשארים במלון. יש גם מחר? כן. זה כל יום? זה יומיים. יומיים? כן. מחר יש זמר של פיטבול. אתם מכירים את השירים שלו? הוא ישיר שירים. פיטבול. איזה שירים יש לו? לא זוכר. אני אשים לכם באוטו. אבל אני זוכר. כן? אני אשים לכם באוטו שירים של פיטבול. אבל אני זוכר. כן? איזה? יש לו שיר כזה, Excuse me. Tonight.
I do everything. נראה לי זה שלו. נכון, אבא. כן. טוב חברים, ממשיכים מחר, לוקחים את הצוות לאכול, עשו עבודה מדהימה, חילקו 500 כרטיסים תוך שעתיים, ראו את טוני רובינס, לא פחדו, התגברו על הפחד שלהם. זה דור העתיד, כל הכבוד. תעשו שלום, ביי ביי. שלום. תעשו שלום לביבר. ביי ביבר. זה כן ביבר. ביי. זה ביבר. כן, ביי.